הסיפור של אורי באגד הוא מהמשמעותיים ביותר בחייו. בשנת 1983 נסענו לשליחות של שנתיים בקוסטה ריקה, בהמלצתו של אברהם גרון, שזיהה את היכולויות הגבוהות המקצועיות והאישיות של אורי. נסענו אורי, יעל, שהייתה בת 14, ואני. ואני הייתי הבת הקטנה והיחידה שנסעה איתו. הוא נסע קצת לפנינו, ותמר ואני אחרי זה הצטרפנו. אין ספק שהייתה מהפכה טוטלית. זאת אומרת, מיום שאורי הגיע, החשיבה הייתה שונה, והביצועים היו שונים בכלל, לא דומים למה שהיה קודם. השירות שלנו בקוסטה ריקה היה שירות של שנתיים מטעם משרד החוץ, ובתום השנתיים היינו אמורים לחזור לארץ. משרד התחבורה הקוסטה ריקני פנה לשר החוץ של מדינת ישראל, שזה היה אז שמעון פרס, ושלח לו מכתבים ועניינים בכל הצינורות הדיפלומטיים שחייבים, חייבים, חייבים שאורי מגדל יישאר. הם לא יכולים בכלל לחשוב על זה שהוא לא יישאר.